ישנו רעיון חזק יותר מכל אוקיינוס. כוח קולקטיבי שיכול להתייצב בשורה אחת עם פלאי העולם הנשגבים. כוח שהוא חזק יותר מכוח הכבידה, והוא נע בכל הכיוונים בבת אחת. כוח שמגשר בין מרחקים עצומים, שמקרב את מה שאינו בר השגה, ושהופך את הרגיל להרפתקה. זהו הקסם של ביחד. ביחד מהווה התחלה של סיפורים. סיפורים אשר הופכים לאגדה. ביחד מתחיל בנקודה מקומית, והופך את העיר שלכם למגרש משחקים. גדל ללא הרף, מתרחב ללא הפסקה, עד שמגרש המשחקים שלכם יופיע בכל מקום שתוכלו לדמיין. ביחד יוצר אושר. ביחד אינו ניתן לעצירה. הוא הופך עולמות בחיפושיו, ומאחד את הטוב ביותר. ביחד בונה קהילה, הופך יעדים למציאות, חלומות לזיכרונות. הדרך הטובה ביותר לחוות את העולם היא ביחד. כי יחדיו מגיעים רחוק יותר.